שלום חברות וחברים, אנחנו בחרוז נוסף בשרשרת קפיטליזם קשוב בערוץ הפודקאסט הקהילתי סיפור 555. אני בני מרגליות ואיתי היום סתיו לוי. היי סתיו, היי, מה נשמע? איזה כיף שאנחנו נפגשים. איזה כיף שאת כאן, ואם את יכולה לספר לנו קצת מי את? בטח. אז אני סתיו, אני עורכת מפגשי ריפוי. אני מאמינה במפגשים קצת מסוג אחר כזה, זה ממש פגישה בגובה הלב והעיניים, כשכל מה שבא לי לעשות בפגישה הזאת זה באמת לתת מהלב והנשמה שלי ולכוון את האנשים לכיוון כאילו הכי טוב שיש בחיים. ממש, ממש. ועל מה בעצם אנחנו הולכים לדבר? אנחנו הולכים לדבר על אהבת חינם, וכמה וואו. שזה ערך חשוב, ואיך זה יהיה נפלא גם לשלב את זה לתוך עולם העסקים, כלומר שהגישה היא תהיה לא רק כלכלית אלא גם יותר חברתית, קהילתית. מקסים, את יכולה קצת להכניס אותנו לעניינים של אהבת חינם? כן, אני חושבת שכל עסק שעשיתי בחיים, בין אם זה היה עסק של העוזרות אישיות ובין אם זה הטיפול, תמיד כאילו הבן אדם שלמולי, טובתו לנגד עיניי, זה אף פעם לא היה פרנסה, זה תמיד היה שליחות ורצון, בין אם זה לתת פרנסה ובין אם זה לעזור לאנשים לשפר את איכות חייהם ולממש את הפוטנציאל שלהם. אז אהבת חינם היא נכנסת בכל שלב בחיים שלי, מהשנייה שאני יוצאת מהבית למכולת וגם איך שאני מתפרנסת ואיך שאני בהורות שלי, אני חושבת שזה הערך הכי חשוב שיש פה. וואו, וואו, איזה כיף שהיא נכנסת בכל שנייה בחיים שלך, גם משתדלת. להורות שלך וגם לאופן שבו את מתפרנסת ולכל השאר. אם את יכולה קצת להגיד לנו מה החשיבות של הנושא בעינייך. קצת סיפרת לנו, אולי להרחיב קצת על למה זה כל כך חשוב בעינייך. אני ממש תופסת אותנו כקולקטיב, כלומר כאחד, נשמות שכאילו באו לעבור פה את המסע הזה ושכל מה שאנחנו צריכים לעשות פה זה בעצם לעזור אחד לשנייה. כשאתה רואה נשמות אתה רואה הרבה מעבר לחומר, למסכות, לכסף, כאילו זה הרבה יותר עמוק. ואני חושבת שככה אנשים צריכים להבין, לתפוס את הקהילה שלנו כמשהו שהוא ביחד, כלומר שכל דבר שאנחנו עושים לעשות מהלב, מנתינה טהורה, זה גם משתלם, זה חוזר אליך. תגידי, כשאת אומרת שכולנו, כדאי שנתפוס את עצמנו ככה, נגיד שכולנו באמת נהיה ככה, מה אולי זה יעשה? לאן זה אולי ילך? אתה יודע, רובנו הורים, ואנחנו רוצים להשאיר עולם הרבה יותר יפה לדור הבא שבא אחרינו. אני חושבת שללמד את הילדים כבר בגיל צעיר, שלא באנו לפה רק עבור עצמנו, כלומר שיש פה, יש פה קולקטיב, יש פה שבט של נשמות סביבנו, וכל הזדמנות שיש לנו לעזור, זה חשוב מאוד שנעשה את זה. זה, זה לגדל באמת ילדים שהם מחוברים לערכים, ואתה יודע, אנחנו יהודים, אז ביהדות מלמדים אותנו את כל זה, איך להיות בן אדם טוב ומיטיב. איזה מרגשת את, אני רואה שהיא מחייכת ברקע, ואיזה כיף לשמוע שבט של קולקטיב של נשמות סביבנו. את מרגשת מאוד. אם את יכולה לספר קצת איך הגעת לנושא. קודם כל גדלתי בבית עם אימא מהממת, דתייה וצדיקה, שהייתה מכניסה אליה הביתה כל מיני נשים שעברו גם אונס ופגיעה מינית ובכלל כאלה שלא מוצאים את עצמם במערכת, והן היו גרות איתנו והיא הייתה משקמת אותם בשיחות, והייתי רואה איך באמצעות שיחות אפשר להרים בן אדם מהמקום הכי נמוך שלו למקום הכי גבוה. וזה משהו שתמוה בי, כלומר כשאני חיה את החיים שלי, כשאני קמה בבוקר אני קמה בשביל אלוהים, כשאני רואה נשמות סביבי שצריכות עזרה אני אעשה מעל ומעבר בשביל לעזור. וככה אני תופסת את החיים, כלומר אני רואה את עצמנו כבאמת חלק משבט. מדהים, מדהים. איזה כיף להרגיש חלק משבט של קולקטיב של נשמות שככה הן מתנהגות. אני חושבת עשיתי... שהפכנו להיות, סליחה שאני קוטעת אותך, אבל אני חושבת שהפכנו להיות חברה קצת באמת צינית, שקצת מרוכזת בעצמה, והרבה אנשים חווים פה חוויה של בדידות ונפרדות, וזו החוויה הכי קשה שיש לבן אדם. ולפעמים מספיקה מילה טובה, אתה יודע, לשכן, או לזרוק לו איזה חיוך, כאילו אהבת חינם זה ממש באמת בחינם, אתה יודע, האהבה היא אינסופית, ואנחנו בכל זאת קמצנים בה. אז הייתי ממש רוצה כזה להזכיר לאנשים, אתה יודע, את הקהילה של פעם, באמת כאילו לראות את האחר, שלא יהיו אנשים שקופים סביבנו. זה מדהימה שאהבת חינם זה ממש בחינם, ובכל זאת אנחנו קמצנים בה. איזה אלופה את. אם את יכולה, אמרת כבר, אבל אולי קצת להרחיב עוד, שאולי נקבל ממך השראה, על איך את מיישמת את זה בחיים. אולי ככה לתת לנו עוד קצת שנוכל להרגיש, להריח, לטעום. אהבה, אז זה מזכיר לי קצת חינוך ילדים, אתה יודע, כשהילד הכי לא צופה את זה, אתה נותן לו אהבה, כלומר שהוא יושב בנחת על הספה ולא עושה שום דבר כדי לרצות אותך, שם אתה מביא לו חיבוק ונשיקה, ואז הוא ממש מרגיש אהוב.
אז אני עושה את זה עם נהגי מוניות נגיד, אני תמיד לפני שאני יוצאת מהבית אני שמה קריסטלים כאלה קטנים בתיק שקניתי בכמות גדולה כדי לפזר, אני קוראת לזה אבקת טפיות, ואני נכנסת איתם לשיחת נפש ומשאירה להם כזה קריסטל לאהבה עצמית ולשפע, ואני רואה את האנשים כאילו מה זה עושה להם, עצם העובדה שבן אדם שנייה עצר וראה אותם ואפילו עוד הביא להם מתנה, זה בעיניי אהבת חינם וזה כל כך כיף וממלא וזה קסום. כיף האבקת קסמים הזו, הנה יש לך עוד בעיקר, כן, שזה כל כך לא צפוי, ואיזה כיף להיות נהג מונית שמסיע אותך, שאת מתנהגת באופן הזה, אין עלייך. ואני רוצה לשאול, את יודעת, אנחנו מדברים על, אנחנו בערוץ של קפיטליזם קשוב, איך זה יכול להיות קשור קצת לקפיטליזם קשוב? אולי אני אגיד מילה על קפיטליזם קשוב למי שלא מאוד בעניינים. אז כשאנחנו מדברים על קפיטליזם קשוב, אנחנו בעצם מדברים על כך שהייעוד של החברה יהיה לא רק יעשה רווחים לבעלי המניות, לא רק לסטוק הולדרס, גם לכלל המוטבים, לסטייק הולדרס, לכלל הקהילה הרלוונטית. כלומר, כשאנחנו מדברים על יצירת הערך, אנחנו מדברים על כלל המוטבים. כשאנחנו מדברים על המנהיגות, אנחנו מדברים על מנהיגות שהיא קשובה לכל בעלי העניין ולכל מי שרלוונטי, ובוודאי על תרבות ארגונית שהיא מעודדת ושהיא תומכת ושהיא עושה בית גידול מיטיב לתענוג הזה. ואני רוצה לשאול באיזה אופן אה, אהבת חינם היא מנגנת, איזה קונצרט היא מנגנת עם הקפיטליזם קשור. אני יכולה להגיד לך שהיה לי עסק לעוזרות אישיות במכירות וכל מה שהייתי אמורה לעשות זה היה לחבר בין לקוח לעובדת ולקחת תיווך, ועם הזמן אני פשוט שמתי לב שאני לא מסוגלת לקחת תיווך, אני מעדיפה להעביר את זה לעובדת, אז התחלתי פשוט לעשות שידוכים בין עסקים ועובדות, כאילו אני כבר לא העסק, אני כבר לא העניין, התמקדתי בטיפול, אני לא רואה סיבה לקחת מאמא שהיא כאילו עכשיו מפרנסת את הבית שלה ויש לה ילדים קטנים, כאילו רק על זה שעשיתי מעשה טוב, אז העסק הזה כבר לא עסק, אני פשוט מחברת בין נשות מקצוע לעסקים, אני עושה את זה באהבה גדולה. אבל אני יכולה להגיד לך שנגיד יש לי בית מאוד מאוד גדול ולפעמים אני מעבירה פה ערבים של קהילות ואנשים שעושים פה כל מיני ערבים כאלה, אתה יודע, של רוח וחיבור לאלוהות ואהבת חינם כזה גם כן מדוברת מלא, אז אני עושה את זה בהתנדבות, אני מביאה להם את הבית ושיערכו, כאילו אני לא חושבת שכל דבר חייב להיות קשור איכשהו לכסף, אפשר פשוט לעשות מעשים טובים ואלוהים כבר שולח הכל. אבל אני אקשה עלייך, את יודעת, בכל אופן, בעסקים עסקינן, ביזנס, אז זה שאת מחברת לשם שמיים ופותחת את הבית זה על כיפק, אבל אנחנו מדברים על קפיטליזם, אבל שהוא יהיה קשוב, אם את יכולה, את יודעת, אני אשמח לשמוע מה עולה זה בדעתך. כל ערך שמגיע, כל עסק שמגיע עם אג'נדה ומביא ערך מוסף, כלומר שהוא לא חושב רק על הרווח הנקי שלו אלא הוא דואג שבאמת העובדים יהיו חלק פעיל. אני חושבת שעסק שמבין עסקים בכלל הוא גורם לעובדים שלו להרגיש שהם בני משפחה, שהם חלק מהבית, ואז המפעל הזה כולם רתומים, כולם מרגישים בבית, כולם בנוח, מממשים את הפוטנציאל שלהם. אני חושבת שזה דבילי לא לתת לא לתגמל את העובדים כמו שצריך או לחשוב רק על רווח אישי, כי אתה מקבל עובדים לא פרודוקטיביים, החברות הכי גדולות במשק כבר הבינו את זה מזמן, לא סתם כל חברות ההייטק אתה יודע נותנים לעובדים שלהם המון המון הטבות, והם יודעים שעובד מרוצה עובד יותר טוב, אז כאילו זה א' ב' של להיות בן אדם, וב' זה תורם לעסקים, להבין את איזה זה. כיף שגם א' ב' של להיות בן אדם יכול להיות גם א' ב' של עסקים, מקסים. הנה, ראש הממשלה לא מסתדר בלעדינו, הוא התקשר לבקש עזרה. טוב טיסה. בשביל שיהיה ווין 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 ווין. אני רוצה לשאול, אם את יכולה אולי באמת להרחיב איך עוד את מיישמת אותו בעשייה המקצועית שלך. נתת לנו כמה דוגמאות, אם עולה לך עוד איזה רעיונות, אם עולים עוד רעיונות שהיינו יכולים לגעת במישהו שהוא יכול להתחבר. אני יודעת להגיד לך, אז שוב פעם, אצלי זה יוצא טבעי, זה לא משהו מתוכנן מדי, אני יודעת להגיד לך שהיו אצלי כמה אנשים בטיפול נגיד, שראיתי שתוך כדי טיפול עלה שהמצב הכלכלי שלהם לא משהו, ופשוט כאילו לא גביתי תשלום, או שגביתי ממש תשלום נמוך, כאילו כשאני רואה אנשים, בני אדם מולי, שהם מתקשים, יותר חשוב לי שהם יסתכלו לי בעיניים והם יראו שאני רואה את הנשמה היפה שלהם, ושבאמת אכפת לי שהם יהיו בטוב, ושזה לא חייב לעבור רק דרך כסף. יכול להיות שאני מקרה קיצון, אבל זאת אני. מקסים. זה מאוד מחזק את המסר המרכזי שלך, שמסר מהלב מגיע ללב, שבכל הזדמנות את מעבירה את זה.
אני רוצה לשאול במצב שלנו היום בישראל, שאנחנו נמצאים במצב מאתגר, או כמו שאומרים בעברית, וואו וואו וואו, איך אהבת חינם יכולה להיות רלוונטית? וואו, אז זה ממש ממש חשוב בעיניי. אני חושבת שהיום יש המון פוסט-טראומטיים במדינה. הרבה אנשים שבעל כורחם, אתה יודע, או שלחמו או שנחשפו לזוועות, הם נהיו רגישים יותר ועצבניים יותר וקצרים יותר, ואני חושבת שאנחנו כחברה, כקולקטיב, צריכים ללמוד בכלל על מה זה פוסט-טראומה, וגם להביא הרבה יותר רגישות. אתה יודע, אם פתאום מישהו צועק בכביש או בסופר, כאילו ישר לדון לכף זכות, לצאת מנקודת הנחה שהבן אדם הזה הוא פוסט-טראומטי, כי גם באמת באחוזים באוכלוסייה שלנו, אני חושבת ש99% מהאוכלוסייה הם פוסט-טראומטיים, זה עצוב לומר, אבל זה המצב. אז אני חושבת שזה אהבת חינם במיטבה. לבוא עם רגישות כאילו מוגזמת למפגשים פשוטים ביום יום עם אנשים, כאילו ישר לחשוב שאולי הבן אדם הזה עבר משהו ממש קשה ולבוא עם רגישות אחרת. זה איזה בין... כיף. זה, איזה שינוי זה עושה כשאנחנו באים לפגישה ואומרים וואו, אולי הבן אדם הזה עבר משהו. כלומר, אנחנו לא רק שופטים אותו לפי ההתנהגות שלו, מה שאת ואני יודעים בסיפור החיצוני, אלא ברגע שאנחנו אומרים וואו, אולי הוא עבר משהו, זה ישר שם אותנו במקום שהוא הרבה נכון. יותר חומל, שהוא הרבה יותר מחבק, שהוא הרבה יותר מזמין, שהוא הרבה יותר רואה, שהוא הרבה יותר מאפשר. איזה מקסימה את. קבלה מדברים על עין ימין שזה עין של חמלה ועין שמאל שזה דין ושיפוטיות, אז אני הייתי שמחה שיותר אנשים ישתמשו בעין ימין שלהם, של החמלה. מקסים, לא הכרתי. וואו, לא, לא. את יכולה להגיד על זה עוד איזה משהו? כי אני ממש לא מכיר את העניין של... מאוד מאוד מעניין, זה משהו שממש חקרתי לאחרונה, אני יכולה להגיד לך שגם פיזית אתה תראה שאנשים חומלים יותר, עין ימין שלהם יותר גדולה, וואו. ואנשים שהם יותר דין וביקורת, העין שמאל שלהם יותר גדולה, חקרתי את זה. כן. ויש לנו את שתי העיניים מסיבה, אנחנו לא אמורים לראות רק בעין אחת, אני יכולה להגיד לך שאני שנים ראיתי רק בעין של חמלה, אז היום אני פותחת גם את העין השנייה, אבל אני רואה את הכל, ועדיין כאילו יכולה אני להיות מחמלה, אבל רואה הכל בבהירות. חושב על אימא שלך, שהיא עכשיו תראה אותך ומה יקרה ללב שלה ולעיניים שלה איזה אימא יש לי, אין דברים כאלה. ולצ'קות, שהיא תראה איזה הצלחה ענקית יש לה. ואולי שאלה אחרונה, מה את מזמינה, מה את רוצה, מה בא לך שהמאזינים, שהצופים, שמי רואה אותך עכשיו שהוא ייקח, והרי הוא יכול לקחת כל דבר שבא לו, שנוגע בו, שמעורר בו, שמזמין אותו. אז זהו, אז אני חושבת שהרבה אנשים הרבה פעמים בורחים גבוהות גבוהות כאילו בעולמות הרוח ולומדים קבלה וסוד וכל מיני דברים עוד לפני שיש לנו את הבסיס. אז זה כמו שבונים בית חייב את היסודות, אז בעיניי זה קודם כל ללמוד ערכים ולעשות עבודת המידות, זה עבודה של שנים, כאילו קודם כל להיות בן אדם טוב, אחרי זה כל השאר, כאילו פשוט לעשות מעשה טוב לשכן, פשוט כאילו לחשוב טוב, להתנהג טוב, איזה כיף. זה הכי חשוב. אורז לי למתנה, ואיך את חושבת שזה ישפיע עלינו? את יודעת, עלינו בתור אומה, בתור חברה, בתור מדינה, בתור הרבה מאוד אנשים שנמצאים עכשיו בתור קולקטיב בהרבה מאוד אתגרים, בתור כאלה שמחפשים את הדרך ומאוד קשה לנו למצוא את הדרך ואנחנו כל הזמן מחפשים איזה מצפנים והם לא מאוד זמינים לנו. ככה נוצרת ערבות הדדית בעיניי, כשכל בן אדם מתרכז בעבודה הפנימית שלו והופך להיות בן אדם יותר בהודיה, יותר שמח בחלקו, יותר מכבד. כשבן אדם עושה עבודת המידות זה הכי קרוב לאלוהים בעיניי, כאילו זה באמת המדרגה הכי גבוהה, כי כאילו לשם זה התכנסנו בעיניי בחוויה שלי, בשביל להפיץ אור ואהבה, ואלוהות זה אור ואהבה, וברגע שכל בן אדם ידע לעשות את העבודה הפנימית שלו עם עצמו, זה מדבק, ואנחנו יוצרים פה באמת קהילה של ערבות הדדית, קהילה מיוחדת. מה זה? סליחה. קהילה, סליחה, היה לי עוד פעם זה, וזה על מצב טיסה, התקשרו אליי מהוואטסאפ. אז אני באמת חושבת, סליחה, מהמטוס אולי התקשרו. לא, זה מהוואטסאפ. זהו, אז אני חושבת שכאילו זה יוצר פה קהילה מאוחדת, שאתה יודע, אתה יודע, שבן אדם יודע שהוא בצרה או שחסר לו או שהוא צריך משהו, הוא יודע שיש לו למי לפנות. כאילו, אני רואה הרבה התאבדויות, הרבה דברים מאוד קשים פה, אני חושבת שאם אנשים לא היו מרגישים לבד, הם לא היו מגיעים לקיצון. כאילו, הבדידות זה אחד הדברים הכי גרועים. לנרמל גם קשיים, שאנשים יתחילו לדבר על הקשיים שלהם ולא רק על ההצלחות שלהם, ואז אנשים ירגישו הרבה יותר בטוב עם עצמם. זה מה שאני חושבת. ואיזה כיף שזה מקרב אותנו לאלוהים, ואני מבין מהדברים שלך שגם את אלוהים אלינו, שאנחנו יכולים להיות במקום הרבה יותר של אהבה, ואם דיברת קודם על הבדידות, אז להגדיל את הביחדנס שלנו ואת התחושה הרי אלה מהבעיות הכי קשות בחיים של בדידות ואובדן תקווה, והגישה שלך היא ממש
מיטיבה עם שני הדברים האלו. איזה כיף, סתיו מקסימנית. לפני שאני מודה לך, יש עוד איזה משהו שעולה בדעתך, או שאת רוצה להוסיף, או אני לא יודע מה, כי זה הלך הרי צ'יק צ'אק. אה, אני חושבת שדיברנו די על הכל, אני פשוט חושבת שדיברנו על בואו נהיה טובים. איזה כיף. אז אני רוצה מאוד להודות לך על הנדיבות שלך ועל זה שהתארחת והבאת אחלה חרוז שבעולם לשרשרת שלנו. תודה גדולה. תודה שאירחתם אותי. תודה.